שאתה הנהג התורן שצריך להחזיר את החבר הביתה. אז קבל את זה כמו גבר. אל תשתה ותדאג, בייחוד הפעם, שכולם יחזרו הביתה בשלום. Oh.
99 אסקייפ. די-ג'יי גיא סלמה מארח את אסטריקס לרגל השקת האלבום החדש הארדקור מבית אומגה.
ועוד כוס, ועוד כוס. תשתה חופשי, אח שלי. אבל במפתח של האוטו, תן למישהו אחר. BPM FM. Trans Radio.
די-ג'יי גיא סלמה מארח את אסטריקס לרגל השקת האלבום החדש ארדקור מבית אומגה.
BPM FM. BPM FM. BPM FM. Trans on air. Trans on air. Der. Der. ועכשיו. 99 אסקייפ. DJ גיא סלמה מארח את אסטריקס לרגל השקת האלבום החדש, הארדקור מבית אומגה.
We'll be right back.
ועכשיו 99 אסקייפ די-ג'יי גיא סלמה מארח את אסטריקס לרגל השקת האלבום החדש הארדקור מבית אומגה. ועכשיו 99 אסקייפ
די-ג'יי גיא סלמה מארח את אסטריקס לרגל השקת האלבום החדש ארטקור מבית אומגה. אם אתן שוטות, תנו את המפתחות. בשביל זה יש חברות. We'll be right back.
עדיין לשתות הלילה? תן כבר עכשיו את המפתחות למישהו אחר. DJ Guy Salama and Asterix back to back back to back back to back. Uh-huh.
כוס ועוד כוס. תשתה חופשי אח שלי. אבל במפתח של האוטו תן למישהו אחר.
has by the end of the day is that your mind is not going to help you become yourself. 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 Become yourself.
בלילה? תן כבר עכשיו את המפתחות למישהו אחר. We'll be right back.
להחזיר את החבר'ה הביתה. אז קבל את זה כמו גבר. אל תשתה ותדאג, בייחוד הפעם, שכולם יחזרו הביתה בשלום. Enable us to construct mecha qualitatively different. We'll be right back.
Thank you.
עכשיו 99 אסקייפ די-ג'יי גיא סלמה ואסטריקס Back to Back Omega.